שמונים ושש. שלום, אני בית. מה עשית הפרה? מה עשית הפרה? ילדה. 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 העז ילדה. העז ילדה. הרחל ילדה. הכבש זכר, והרחל נקבה. האישה ילדה בן. האישה ילדה בן. האישה ילדה בת לאישה. האישה ילדה בת לאישה. רחל ילדה בן ליעקב. רחל ילדה בן ליעקב. האישה המצרית ילדה בן ליוסף. האישה המצרית ילדה בן ליוסף. מה שם אשת יוסף? אסנת שמה. אסנת. את מי ילדה רבקה? את עשיו ואת יעקב. את מי ילדה רות? את עובד. שם בן רות עובד. עובד. את מי ילדה אסנת, אשת יוסף? את מנשה ואת אפרים. דקדוק. ירד וירד. ישב וישב. ילד וילד. ילדה ותלד. ותלד. ותלד האישה. ילד וילד, ילדה ותלד, פועל. פועל. ילד, פועל. ילד וילדה, שמות עצם. ילד וילדה, שמות עצם. הילד, הילדה. היא אישה הרה. היא אישה הרה. הפועל הרה, הרתה, ותהר. ותהר האישה. ותהר האישה. ותהר. ותהר האישה. ותלד בן. ילדתי בת. ילדתי לאברהם בת. הריתי ואלד בת.
ונקרא את שמה נעמי. שם ביתנו נעמי. כמה ימי חיי נעמי? היא בת שבועיים. שבועיים, שבוע, שבוע, שבועיים. היא בת שבועיים. מה נעמי עושה? היא בוכה. היא בוכה. מה שם אבי משה? מה שם אבי משה? עמרם שמו. עמרם. עמרם שם אבי משה. מי ילדה את משה ואת אהרון? מי ילדה אותם? מה שם אם משה? נקרא. ושם אשת עמרם יוכבד. יוכבד שמח. ושם אשת עמרם יוכבד בת לוי, אשר ילדה אותה ללוי במצרים. ותלד לעמרם את אהרון ואת משה ואת מרים אחותם. יוכבד ילדה את משה ואת אהרון וגם את מרים אחותם. ושם אשת עמרם יוכבד בת לוי, אשר ילדה אותה ללוי במצרים. ותלד לעמרם את אהרון ואת משה ואת מרים אחותם. ושרי אשת אברהם לא ילדה לו. ולח שפחה מצרית. ושמח הגר. ותיקח שרי אשת אברהם את הגר המצרית שפחתה. ותיתן אותה לאברהם אישה, לא לאישה. ותלד הגר לאברהם בן. ויקרא אברהם שם בנו אשר ילדה הגר ישמעאל. ואברהם ושרה זקנים באים בימים. ויעש יהוה לשרה כאשר דיבר. ותהר. ותלד שרה לאברהם בן. ויקרא אברהם את שם בנו, אשר ילדה לו שרה, יצחק. ואברהם בן מאת שנה. מה עשתה שרי להגר? נתנה אותה לאברהם אישה, לא לאישה. למה נתנה אותך לא לאישה? כי שרי לא ילדה לו. אין להם ילדים. הילדה הגר לאברהם? ילדה. הבן עם בת ילדה לו. בן. ילדה לו בן. מה שם הבן
אשר ילדה הגר? ישמעאל שמו. מי קרא את שמו ישמעאל? אברהם. אברהם קרא את שמו ישמעאל. ואחרי כן, הרתה גם שרה, ותלד. הבן עם בת ילדה שרה. בן. גם שרה ילדה בן. ומה קרא אברהם את שם בנו אשר ילדה לו שרה? יצחק. קרא את שמו יצחק. יהוה נתן לשרה בן, כאשר דיבר. נשי יעקב ילדו לו בנים. ליעקב שתי נשים בנות לבן, ושמותן לאה ורחל. ותהר לאה, ותלד בן, ותקרא שמו ראובן. ותהר עוד, ותלד בן, ותקרא שמו שמעון. ותהר עוד, ותלד בן, ותאמר, ילדתי לאישי שלושה בנים. ותקרא שמו לוי. ותהר עוד, ותלד בן, ותקרא שמו יהודה. ותעמוד מלדת, לא ילדה עוד. ותעמוד מלדת, ותרא רחל, כי לא ילדה ליעקב. ותאמר אל יעקב, הבה לי בנים, הבה לי כמו תן לי, תן לי בנים. הבה לי בנים, ואם אין, מתה אנוכי. ויאמר יעקב, התחת אלוהים אנוכי, אשר לא נתן לך פרי הבטן? ותיתן לו את בלהה שפחתה לאישה. ויבוא אליה יעקב. ותהר בלהה. ותלד ליעקב בן. ותקרא רחל שמו דן. ותהר עוד. ותלד בלהה שפחת רחל בן שני ליעקב. ותקרא רחל שמו נפתלי. ותרא לאה כי עמדה מלדת, כי לא ילדה עוד. ותיקח את זלפה שפחתה, ותיתן אותה ליעקב לאישה. ותלד זלפה שפחת לאה ליעקב בן. ותקרא לאה את שמו גד. ותלד זלפה שפחת לאה בן שני ליעקב. ותקרא לאה את שמו אשר. וישמע אלוהים אל לאה ותהר. ותלד ליעקב בן חמישי. ותקרא שמו יששכר.
ותהרעוד לאה, ותלד בן שישי ליעקב. ותאמר, ילדתי לאישי שישה בנים. ותקרא את שמו זבולון. ואחר ילדה בת. ותקרא את שמה דינה. ויזכור אלוהים את רחל, וישמע אליה אלוהים. ותהר, ותלד בן. ותקרא את שמו יוסף. ותהר עוד רחל. ותלד בן שני. ותקרא שמו בנוני. ואביו קרא לו בנימין. ותמות רחל. ויהיו בני יעקב 12. בני לאה בכור יעקב ראובן, ושמעון ולוי, ויהודה ויששכר, וזבולון. בני רחל, יוסף ובנימין. ובני בלהה, שפחת רחל, דן ונפתלי. ובני זלפה, שפחת לאה, גד ואשר. הקץ. שלום.